חלקם באמת יכולים לעזור, אבל עושה הכי טובה לשתיהם כמו סמכות, ולא יקרה לך כלום אם תשטוף אותם משהו. כל שתייה חמה או אוכל חם שאתה או את מניחים על צלחת הפלסטיק משחרר חומרים מסרטנים, יוצרי מחלות, פוגעי פריה ורבייה, הגר ולאישה. אז הדברים האלה מבחינת הרעיון להתרחק מהכלים החד פעמים, בטח שלא אוכל חם ובטח שבשתייה חמה. בשתייה קרה יש בעיה אחרת בבקבוקים, גם אתה קונה שישיית בבקבוקים, אני מציע לך או להעביר את זה לקד, לקד חמה, או אתה עושה קד מסוכנות, יש בשוק כל מיני קדים, אז כאילו תוך אותם אתם. זאת אומרת, או לקד, ושם אני מזור את המים מתוך קדים, קדי חמר, או לקחת, להוציא את המים לבקבוקי זכוכית. זאת אומרת, אם יש לכם בקבוק זכוכית, או אתם רואים לשים בקבוק זכוכית, למזור לתוכו את השישיית מים שקניתם. מכל השישיות מים, פעם אם לעצמו, אז היום חזרנו למגל אלון, כי הם הכי פחות גורים. באופן יחסי, הם גם כן עם הצרות שלהם, אבל הם הכי פחות קוראים. אז לכן, אם אתם שווים, אז תשתדעו רק המים של ההפך מהגיהנום, למרות שזה חצי גיהנום. אבל אני לא עושה להם פרסומת. עכשיו, כי למה? כי גם שם, המיוחד שמתחילים להיות המיוחמים, הפלסטיק, ברגע שהוא מגיע לחום, הוא משחרר בתוך המזון. גם אם יש לכם, אתם קונים מוצרי חלב, הם עטופים ועדוקים בניילון, קניתם גבינה ופלומבה, תחתכו את הפלסטיק, שימו בכלי זכוכית. הזכוכית היא הכי עדינה במוצרי המזון, וכדאי מאוד, טוענים שאנחנו לא פועלים לפי פלילי הטמטום של הקהילה שלהם. אז אנחנו פועלים כרשת פתוחה, כמו שאמרתם, שחופש הביטוי והדיבור וגילוי האמת הוא נר לרגליכם. וכל השאר זה שב"כ, מוסד וחרטות של כל האילומינטים ששולטים בארץ. עכשיו, אני מוסד לסוד החוף או במטפה, כל אדם 32 שקלים, או שתעלו את זה לחשבון בנק, אז נתפרסם את זה, וכדאי מאוד, 32 שקלים לקנות את החיים, לכתוב זכר מחצית השקל. באותו משאב רוח, לא יש עוד מצווה, שהיא מחר זה שבת, אז הרי הקדימו את הצום, את התענית שתעשה להיות בעצם. במוצאי שבת קוראים מגילה, שימו לב, חייבים לשמוע מגילה כל איש ואישה וכל ילד, כי הגזירה הייתה מטף נער ועד זקן. גם אם יש לך תינוק או תינוקת בריזה, מה להביא אותם? לשמוע קריאת מגילה. חב"ד גם מביאים לבתים שופים ראשיים, האנשים היקרים האלה, הם שולחים מביאים לאנשים, לבתים, לתת קצים, כמה שיילים, הם באים ועושים לכם קריאת מגילה. זה חובה לכל אישה, לכל נער, גם יש לך. ילדת רק עכשיו, את חייבת, וגם הילד הקטן שהייתה, תינוק, חייב להקשיב ולשמוע מגילה. אז שתדעו אלו דברים חשובים, ודברים שהם תלויים ברומו של עולם, ולכן כדאי מאוד לעשות אותם. עד פעמים אני אזכם אותו, למרות שאני נוגע פה באר שבע, כי אני מן עדר, אם מה שניתן לנו, ירדי השם, להציל עוד ועוד. אז קודם כל תציעו את עצמכם ותעבירו הלאה. כוסות חד פעניות, שתייה חמה, מסוכנות והורגות אנשים ממש.